שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין חומוס. המצרכים הם מים קרים, מלח לפי הטעם, מעט כמון, מיץ לימון, שמן זית, מים של השיפקה, הפלפל החריף, גרגירי חומוס ומעט חינה. אופן ההכנה: אני שמה במים בסיר על הגז את גרגירי החומוס, מביאה לרתיחה ומבשלת עד שהם מתרככים מעט. אני מוסיפה את גרגירי החומוס למעבד מזון עם כרבע כוס טחינה וטוחנת. אני מוסיפה מעט ממי השיפקה, מעט שמן זית, מעט מיץ לימון, את המלח והכמון, וטוחנת הכל ביחד. שימו לב למרקם. מעבירה לקערה עוטפת בניילון נצמד או לקופסה אטומה ומכניסה למקרר לפחות כשעה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.